משתתף במכרזים, אמרתי לך, בלטות 20 על 20. אני כבר לא הולך לסיורי קבלנים. מה? בכחול? איפה הדוגמאות שלה? הם פה? יש שם, ליד... או שהיא לקחה אותם? טוב, יש לך שם מכסים, אור, מה שיש, אתה יודע, נשפוך לו מכסים. תכין שם אחר כך מכסים. לעשות דוגמאות? כן, כן. יש, צבע הכחול הזה הוא משגע פשוט. מי מין אותו אלו פחונר, גטאצ'ו? עזבו את הזבל עכשיו.